אני לא יודע האם יותר מסוכן לעמוד כאן או מול רעות פנים שולח עליי סכין, כמו שקרה באוקטובר. רוב עמיתיי בחרו לא להיות כאן, כי לא האמינו שיכול להיות כאן דיון הוגן. כפי שאני מכבד את האנשים כאן בנוכחותי ודיבורי, אני מכבד, אני מבקש גם שתכבדו אותי. אני אתחיל פשוט בקיצר ולומר שאני הייתי בכיתה ט' כשפרץ מלחמת יום הכיפורים. עד שאני סיימתי תיכון, אנשים הזכירו לי שבסוף כל אימון בגדוד חוץ אמריקאי, אני דרשתי שמי שנוהג לפתוח את הרדיו ולשמוע מה קורה. כי לא הבינו איך זה יכול להיות שילד, נער בעירי פנסילבניה, דואג בכלל מה קורה במדינת ישראל, שזה כל כך רחוק. אני גם מנהל של הלל באוניברסיטת דייוויס, אחת מהאוניברסיטאות הכי אנטי-ישראליות בצד הברית. בסוף השלבר, כולם קוראים לו איפאק, הבינו שאני עשיתי יותר עבור מדינת ישראל, וכפוס זה מה שמישהו אחר היה יכול לעשות. ואני מספר את הדברים אלו כדי להבהיר שאף אחד כאן לא צריך לנצח מי יותר ציוני או מי יותר דואג למדינה. אני ועמיתיי בארגוני זכויות אדם דואגים מאוד למדינה הזו, גם אם יש חילוקי דעות. ואחד מהדברים שכולנו צריכים להבין, שבמצב שכולנו או הרבה מאיתנו חושבים שהשני מסכן את חיי כולנו, תרתי משמע, בכל זאת אנחנו חייבים לדעת איך לחיות ביחד במדינה אחת. עכשיו, אני גם אומר שכאשר הורים פלסטינים, זה קורא לי הרבה, אומרים לי, אנחנו נוכיח לילד